שמורה בתוך קופסה, בעולם כל כך קשה, להתמלט זה לא יפה, מתחבא כאן ולנצח לא נצא. פתאום כמדה ארץ ישראל, העם היהודי. התכנסנו, אנו חברי מועצת העם. ומתחיל מתחיל ללכת ולכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש שהוא עם, הוא מתחיל ללכת ולכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. ואגם אחד וקדחת גם עם אחד חכם מלא סגולה ושישה ימים ושבעה לילות אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה רגע ביטחון 30 ימים וחצי תריסר אלופים במיל'. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כאילו עם, הוא מתחיל ללכת וכל המפגש בדרכו הוא קורא שלום. שני שרים בלי עצוב השני מצחיק, כל אחד קשר, שרים שורה קשה, מי שרוצה יעצרו בבקשה. חמש, חייל אחד, ספק שש. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. חיילים שלושה עייפים במשלט ו70 ילדים צוחקים במקלט. 3 אסירי ציון יצאו לחופשי